היי. היי. אביגיל פה? אני באמבטיה. היא באמבטיה. היא אמרה לי להעסיק אותך אז. אבל תהיי חמודה. הכי חמודה. טוב, אז יש לי כמה שאלות. ובבקשה, בבקשה, אל תעשי לו את ה... מאוחר מדי. אל תדאג, זה שאלון שאני עושה לכולם. אז שאלה מספר אחת. אי פעם שיקרת לחברה שלך? לא. אי פעם נתת לאימא שלך להתערב לך במערכת היחסים? גיל 10 זה נחשב? לא. אי פעם פספסת יום הולדת של חברה? אני עדיין בחיים, לא? אבי! הוא עבר! מזל, כי אני דווקא די מחבבת אותו. וואו. הבאתי את השמלה הזאת כשעברנו הנה, אבל עד עכשיו לא ממש הייתה לי סיבה ללבוש אותה. מזל שנתתי לך סיבה. ביי, צ'יקה. ביי, תהנו. Yeah.